התקשורת תתעורר ולא תכתיבו אנשים ל3 שנים ותגנבו אותם ותעשקו אותם ותיקחו להם את הכסף מהכיסים. אנחנו כל יום פה עד שנוציא את הצדק לאור, חתיכת חברה של גנבים, חברה של ענאים, לא לעשות איתכם עסקים. לא כדאי גזרת, הם לא רימו אותך? גם מתנתק? כל הכבוד לך גברת שהתנתק, כל הכבוד, זה מה שצריך לעשות. תתנתקו מהם, תזרקו אותם לכלבים, הם גנבים, חברה של רמאים. שלום חזי חיים. שלום לך, מה שלומך? ברוך השם. מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה הפגנות? מה הסיבה? אני עושה פה הפגנות, חברת סלקום רימו אותי, נידו לי מספרים ממירס, הבטיחו לי שישלמו למירס את היציאה שלי ממירס, את הכסף של ההתחייבות שלי במירס, הם לא שילמו, הם זיקו אותי באיזה 100 שקל, באיזה חשבונית אחת, ואומרים שזיקינו אותך, מה לא מגיע לך? חברת מירס תבע אותי 12,000 שקל על העזיבה ממירס, כסף שהיה אמור להעביר לו סלקום, לא העבירו לו. כל דבר שרציתי פה בסלקום לא רצו לתת לי, מכשירים לא רצו לתת, כל דבר שבאתי אליהם לא רצו לתת שירות, רימו אותי, גנבו אותי, נתקתי מהם, תבעו אותי, גם הם 18,000 שקל. אני בא אליהם, מה צריך להיות אדוני? זה בטיפול עורך דין חיצוני, זה לא שייך לסלקום. למה? איפה היה העורך דין החיצוני שלהם שישבתם והחתמתם אותי? איפה הוא היה? שאתם ישבתם וחתמתם איתי, איפה הוא היה? פתאום עורך דין חיצוני מטפל בכם? תתביישו לכם, הם חברה של גנבים. כמה זמן היית לקוח שלהם? הייתי לקוח שלהם 10 חודשים והם קיבלו פה כל חודש 1,500 שקל על השיחות. אני לקוח VIP כמו 20 לקוח של סלקום והם לא ידעו לשמוע עליי. הם חברה של גנבים, רסמי גנבים, הממשלה נותנת להם אפשרות לגנוב, להחתים בן אדם ל3 שנים, תתביישו לכם. אתם לא חברה אמינה, אז מה אתם מחתימים? אז מה התגובה שלהם? אמרו לך מה? הם יצאו אליי כמה פעמים, דיברו איתי כמה פעמים, בעוד שבוע יהיה לנו תשובה מהמחלקה המשפטית, זה לא מעניין אותי. גם הם יגידו לי שהם מוותרים על כל החוב, הם יאכלו פה הפגנות כל החיים שלי מסלקום. כל חברת סלקום, איפה שיש בארץ, יקבלו את המגפון. איפה שיש סלקום אני אעצור ויכניס במגפון מה שהם עשו פה. זה לא אכפת לי הכסף שלא יוותרו עליו, כן יוותרו עליו, הם לא מעניינים אותי. יש פה צדק, יש פה אנשים שלא יאכלו אותה. אני נלחם בשביל העם לא צריך לאכול אותה בגללם, הם אנשים גנבים, שאנשים ידעו שהם גנבים. להשמיע אותם שהם גנבים, הם הביאו לפה 3 פעמים משטרה, אמרו להם הוא לא נכנס לתחום, מה אתם רוצים ממנו, הוא בחוץ, מותר לו, זה מדינה דמוקרטית, אתם גנבתם אותו, תתביישו לכם, גנבתם אותו, והמשטרה הלכה, זה התשובות. יש לך את החוזה שלך? החוזה שלי נעלם, לא שמעתי עליו, אבל גם להם אין העתק, מאוד מעניין. אני אומר לה, איפה החוזה? אמרת לי, אין לי חוזה. אין חוזה, אז על מה התובעת? לפי מה התובעת? איך התובעת שאין לה חוזה? תיגש אליהם, תגיד להם איפה החוזה שלו, שיראו לך אותו. שיגידו לך שאין חוזה גם כן. רבותיי, אתם באים לחברת סלקום לוודא מה עם החשבון שלכם. הם מוצאים אותו לעורך דין. אתם יושבים איתם, הם גובים ומרמים. הפקידה מה אומרת? אדוני, זה טיפול של עורך דין חיצוני. תדבר עם העורך דין, זה כבר לא טיפול שלנו, חתיכת גנבים, חברה של שקרנים, אל תעשו איתם עסקים, הם רימו אותי ב18,000 שקל, תתביישו לכם, חברה של גנבים, הנה העיתונאים, אני עוד אביא לכם את הטלוויזיה לפה, חתיכת רמאים, שקרנים, גנבים, חברת סלקום, גנבים. חבר'ה, אתם שמעתם את הבן אדם? זה מה שכואב לו, זה מחצית ממה שכאב לי, זה מחצית, גנבו אותי, רימו אותי ועדיין גונבים אותי, לא השאירו לי אף פרנסה. הנבלות האלה, הגנבים, ערמומים. אני נכנסתי אתמול לתקן טלפון, אומרים לי, היות ואין לך ביטוח 150 שקל, עד 150 שקל אנחנו נתקן לך. כבר כל הטלפון עולה בסך הכל 90 שקל. על מה אתם גובים 150 ש"ח? על מה? אפשר לדעת איפה המנהל? אני אומר לאורן, המנהל מחלקה, הוא אומר זה מה יש, ככה זה אצלנו. גברת, תבדקי את הארנק שלך, תבדקי שלא גנבו לך כמו שאותנו גזלו וגנבו.
תבדוק את הארנק, גברת.